בחיים לא מכל כישרון אפשר לעשות קריירה. אבל אם אתם בשלנים אלופים, טיילים חובבים, מנהלים מוכשרים או שולטים בשפות, משרד התיירות מציע לכם לבחור ממגוון קורסים, לימודים אקדמיים והכשרות, בסיומם תוכלו להשתלב בתעשיית התיירות ולגלות עולם של הזדמנויות תעסוקה ומסלולי קידום משתלמים. מוכשרים? בואו לעשות מזה קריירה לחיים. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר לומדים תיירות.com. מגיש משרד התיירות.